השביעי לאוקטובר זה יום ש... שנייה. מבחינתי, היינו אמורים להירצח. התחושה הזאת שאתה נשארת בחיים, אתה רגע צריך לקלוט, כאילו, איפה אתה? אני תמיד מדמה את זה לאיזושהי תאונה קטלנית שבן אדם עשה ויצא במצב אנוש, והוא עכשיו שרד, והוא צריך תהליך שיקום מאוד מסיבי. בערך 6:30 בבוקר, אנחנו שומעים צבע אדום. עוד אמרתי כזה, מה קשור? בדרך כלל אנחנו יודעים שיש מתח, מתיחות, בדרך כלל קורה שהיה איזה חיסול או משהו, ואז אנחנו יודעים שצריך להיות משום מקום זה הופיע, משום מקום, שמחת תורה. ולא יכולנו להוציא את האף כל פעם שניסיתי, וזה פשוט לא עצר במשך, לדעתי, לא יודעת להגיד לך מדויק, לדעתי 25 דקות מתחים בלתי פוסקים, כאילו זה לא מפסיק, אתה לא יכול להוציא את האף. ואימא שלי התחילה ממש לפחד, אמרתי לי, זה לא רגיל, משהו קורה פה, ותוך כדי אנחנו מתחילים לשמוע יריות, מאוד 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 קרוב. ממש, צרור יריות, גם בלתי פוסק. זה כבר היה סביב, לדעתי, 6:50, משהו כזה, תוך כדי הקסמים. ואימא שלי אמרת לי, תקשיבי, היא מסתכלת על הבעיניים מפוחדות, היא אמרת לי, זה ממש קרוב, אורנית, מה קורה פה, זה ממש קרוב. השכן שלי ממול, בשיא האומץ שלו, לא יודעת איך הוא עשה את זה, הוא פשוט בא, צלצל לי בפעמון, עכשיו שבת, הוא יודע שאנחנו שומרים שבת, הם לא דתיים. ואז אני מבינה שמשהו קורה, כאילו, לא סתם זה דברים... ואז אני פותחת את הדלת ורצה עליו, ואז הוא צועק לי, תקשיבי, אפילו אל תבואי, תסגרי את כל הדלתות והחלונות, יש מחבלים. ואז אני מבינה שזה לא נגמר, ואתה ממשיך לשמוע יריות, ואז אני אומרת לעצמי, טוב, לא אכפת לי מה קורה. סוגרת את כל התריסים בבית, אומרת לילדים תעלו למעלה, תסגרו הכל, נועלים דלתות, פותחים טלפונים. לא לבדוק אפילו מה קורה, כמו להתקשר לאבא שלי, לראות מה קורה איתו, הוא ואחי. ואז אנחנו מתקשרים, ואבא שלי ממש ככה, אני שומעת אותו מאוד מוחזק כזה ומאופק ולוחש, הוא אומר, אורנית, אני לא יכול לדבר, הכל פה מחבלים, הוא ממש מול המשטרה גר. ואמר, אני ממש נתקלתי עם מחבלים, תסגרו את עצמכם, תיכנסו לבית, אל תצאו, אל תפתחו, שום דבר. אמרנו לו, אבא, מה קורה? הוא אמר, אני לא יודע מה להגיד לכם, הכל פה מלא מחבלים. בד בבד נכנס העניין שאחותי נהדרת. אחותי קוראים לה מור, מור גבאי. שהיא הייתה במסיבה, איזושהי מסיבה בזיקים, או לא יודעת, מסיבה, או פגישת חברים, לא יודעת בדיוק מה זה היה. היא שלחה הודעה האחרונה ב7:45 שהכל בסדר, והיא במיגונית, תפס אותה הזקות בכניסה לסדרות, ומאז אין תשובה, אין. אני אמרתי לבעלי, תקשיב, אני לא עומדת בזה. כולנו מסדרות, אין לי לאן ללכת. ההורים שלי, חמי חמותי, אחים, כאילו כולנו מסדרותים. אמרתי לו, אני לא מצליחה לעמוד בזה, צריך לחשוב מה עושים. ואז התחלנו ככה להרוס קצת ציוד. עכשיו, כל פעם אנחנו מנסים ככה לצאת, אין לנו מושג לאן, פשוט לברוח מהעיר, ואז שולחים לנו לא לצאת, להסתגר בבתים, יש עוד מחבלים, ועוד התקלות, ועוד התקלות. וכל פעם שאנחנו מנסים, יש עוד התקלות, ואת שומעת עוד יריות. ואיכשהו הגעתי לסגן ראש העיר, ואז הוא אומר לי, תקשיבי, תצאו עכשיו, יש חלון הזדמנויות. יש צבא לאורך מהבית שלכם עד היציאה מהעיר, תצאו. כמו שאני, בפיג'אמה, בלי לצחצח שיניים, בלי לצחצח, לא צחצחנו יומיים, כאילו, לא תפקדנו. בלי מקלחת, מקלחת אחרונה הייתה יום שישי, וכבר זה היה יום שני. אף אחד מאיתנו לא התקלח, לא היינו מסוגלים, כי זה עלולת לקומה השנייה. ואם יהיה צבע אדום, ומה יהיה, ואם כנסו מחבלים, ואף אחד לא התקלח. וככה ברחנו. וזהו, ואז ביום שני בלילה, הגענו לאילת בערב, כאילו כזה אחר הצהריים ערב, ושני בלילה אנחנו בערך ב2:30-3, אני מקבלת את ההודעה מאבא שלי, שהתקשרו לבוא לזהות את מור, אחותי. אנחנו מאוד מאוד נאחזים באמונה, ואני מרגישה שמבחן האמונה כשלתי, כי כשהתחלתי להבין שמשהו באמת לא טוב קורה, היה קשה אפילו להיאחז בזה. להגיד שהכל יהיה בסדר,
הכל בסדר, אנחנו נשרוד, אנחנו נדע מה עושים, כאילו, וגם אם לא, אז הכל בסדר, הכל מה שכתוב, כתוב. ופשוט לא יכולתי, הרגשתי לאט לאט שאני מאבדת מהשפיות, כאילו, מהפחד.